דס קליין דיברה על כך שהיא בקשר עם מילצ'ן? כן. זה מה שנקרא שיבוש מהלכי משפט נקי, פיור, טהור. אני עמומה מהסיפור אדם הזה. אדם רגיל, כן. אדם רגיל, או תיק רגיל, כן. שעד אומר דבר כזה, אוטומטית פותחים לגדול בחקירה לשיבוש מהלכי משפט. עד שעד תביעה או עד הגנה שעולה להעיד, אסור לו, בתכלית האיסור, לדבר עם עדים אחרים על המשפט. מותר לו לדבר על העבדה, על מה שהם רוצים, רק לא על המשפט. ואז עורך דין חדד העיר לה ואמר לה שאסור. יותר מזה, היא גם סיפרה שהיא שלחה מיילים למילצ'ן, וואו, ומתארת לו את מה שקורה במשפט. אכן, זה שיבוש מהלכי משפט. בית המשפט, בית המשפט, לדעתי, הערכתי, הניסיון המשפטי שלי, ייתן את הדין לכך. בסוף העדות של הדס קליין, הרי בית המשפט צריך להחליט האם להאמין לעדותה או לא להאמין לעדותה, בנוסף לראיות שיש מסביב. כן. בית המשפט צריך לתת את הדין, האם להאמין או לא להאמין, כמובן אחרי שהוא ישמע את מילצ'ן.